אם אני אבקש מכם לצייר כוכב, אתם כנראה תציירו משהו כזה. אבל כוכבים לא באמת נראים ככה. אז איך הם נראים באמת? איך אנחנו נראה אותם? ולמה הם נראים כמו שהם נראים? בפרק הזה נראה הכל. לפני שנדבר על הכוכבים, בואו נכיר קודם את השמש שלנו. מניחה שיצא לכם לראות אותה פעם או פעמיים. אבל מה היא בעצם? השמש היא כדור ענק שמפיק המון אור ואנרגיה בעצמו, בתהליך שנקרא היתוך גרעיני. היתוך גרעיני זה מושג שאני לא מכירה. מה זה אומר? כדי להבין מה זה אומר לעומק צריך לדעת קצת פיזיקה, אבל אני אנסה לפשט את זה כמה שאפשר. השמש היא ענקית, ויש בה כמויות כל כך עצומות של חומר, שהחומר נמשך לעצמו ודוחס את עצמו. הדחיסה הזאת גורמת לחלקיקים של החומר להתנגש זה בזה בחום גבוה ובעוצמה. התהליך האלים הזה גורם לחלקיקים להתחבר זה לזה ולהפוך חומר אחד לחומר אחר, וזה מה שנקרא היתוך גרעיני. תהליך ההיתוך הגרעיני יוצר המון חום, ולכן השמש לוהטת ופולטת קרינה מסוגים שונים. חלק מהקרינה הזאת אנחנו רואים, זה מה שנקרא האור הנראה. השמש פולטת הרבה קרינה כזאת, וככה היא מאירה לנו את היום. עוצמת האור של השמש כל כך חזקה, שאם נסתכל עליה ישירות למשך יותר משנייה, זה עלול לגרום לנזק בלתי הפיך לעיניים שלנו. חלקים אחרים של הקרינה מהשמש הם בלתי נראים, אבל גם להם יכולה להיות השפעה עלינו. למשל, חלק מהקרינה הזאת אנחנו מרגישים כחום מהשמש, וחלק אחר הוא מה שגורם לנו להשתזף, או במקרה שלי להישרף, כשאנחנו נמצאים בשמש יותר מדי זמן. אבל השמש היא ממש לא מיוחדת. הייתי אומרת שיש עוד 1,000 כמוה, אבל יש הרבה יותר מ1,000. אחרי שהשמש שוקעת ומפסיקה לסנוור אותנו, אנחנו יכולים לראות את שאר הכוכבים. כל אחד מהכוכבים האלה הוא בעצם שמש, והשמש היא כוכב. כוכב ושמש זה אותו דבר. ההבדל היחיד בין השמש שלנו לשאר השמשות, הוא שהשמש שלנו קרובה אלינו יחסית, ושאר השמשות מאוד רחוקות מאיתנו. עד כמה הן רחוקות? באסטרונומיה המרחקים תמיד יהיו מטורפים מכדי לתפוס אותם, אבל בואו ננסה בכל זאת כי חשוב לקבל לפחות את סדר הגודל המתאים. השמש שלנו, שנחשבת קרובה אלינו, נמצאת בממוצע במרחק של כ-150 מיליון קילומטרים מאיתנו. גם כן קרובה. כן, זה באמת לא נשמע כל כך קרוב, ואם נרצה להשתמש באותן יחידות עמידה כדי למדוד מרחקים לכוכבים אפילו יותר רחוקים, אנחנו כבר ממש נסתבך. לכן, כדי למדוד מרחקים גדולים, אנחנו לא נשתמש בקילומטרים, אלא במשהו אחר, מהירות האור. מהירות האור היא בעצם המהירות שהאור נע בה במרחב. כאן על כדור הארץ, המרחקים קצרים, אז מהירות האור מרגישה לנו מיידית. אבל כשמדובר במרחקים גדולים מספיק, לאור לוקח זמן משמעותי להגיע מנקודה לנקודה, ואפשר להשתמש בזמן הזה כאמצעי למדידת המרחק בין הנקודות. לא הבנתי. מודדים מרחקים עם יחידות זמן? כן, זה באמת קצת מבלבל, אז בואו נראה מה זה אומר בעצם. למשל, בואו ניקח את המרחק מהשמש אלינו, אותם 150 מיליון קילומטר. מהרגע שבו קרני האור יוצאות מהשמש, עד הרגע שבו הן מגיעות אלינו, עוברות קצת יותר מ8 דקות. לכן אנחנו קוראים למרחק בינינו לבין השמש 8 דקות אור. דקות הן יחידת מידה של זמן, אבל דקות אור הן יחידת מידה של מרחק. ו8 דקות אור זה לא מרחק נורא בסך הכל. קלאב, מספר שאפשר להתמודד איתו. לשם השוואה, הירח שלנו, שכננו הקרוב, נמצא במרחק של שניית אור אחת מאיתנו, ואם נדייק אז שניית אור ורבע. לעומת זאת, לאור שמפיקים הכוכבים, לוקח הרבה יותר זמן להגיע אלינו, בהתאם למרחק שלהם מאיתנו. למשל, אם השמש היא הכוכב הכי בהיר בשמי היום, הכוכב סיריוס בכלב גדול, הוא הכוכב הכי בהיר בשמי הלילה, והוא גם לא נורא רחוק מאיתנו. לאור שמגיע ממנו לוקחות לא כמה דקות, וגם לא כמה ימים, אלא 8.5 שנים להגיע אלינו. לכן אומרים שסיריוס נמצא 8.5 שנות אור מאיתנו. עכשיו בואו נעבור על כמה כוכבים בולטים שהכרנו בפרקים קודמים, ונראה עד כמה הם רחוקים. הכוכב וגה בנבל רחוק יותר מסיריוס, והוא נמצא במרחק של 25 שנות אור מאיתנו. הכוכב אנטארס בעקרב נמצא 550 שנות אור מאיתנו, הכוכב דנב בברבור נמצא 2600 שנות אור מאיתנו, ואני לא אמשיך, אבל תדעו שיש כוכבים שרחוקים אפילו יותר מזה.
בקיצור, הכוכבים הם שמשות רחוקות. מאוד. אבל הכוכבים מפיקים את האור והאנרגיה של עצמם, ולכן אנחנו יכולים לראות אותם גם מהמרחקים העצומים שהם נמצאים בהם. מה שכן, אותם המרחקים העצומים הם גם מה שמקשה עלינו להבחין בתנועה שלהם. מה זאת אומרת? אני רואה שהכוכבים זזים. הם זורחים ושוקים כל הזמן או מסתובבים סביב כוכב הצפון. דיברת על זה בעצמך בפרקים הקודמים. אוקיי, אני אסביר את עצמי. בפרק 3 דיברנו על התנועה של הכוכבים בשמיים, אבל גם ראינו שהתנועה המעגלית הזאת היא לא תנועה אמיתית שהכוכבים עושים, אלא היא תוצאה של הסיבוב של כדור הארץ סביב עצמו. בפרק 4 ראינו שאת כיפת השמיים המסתובבת שלנו אפשר לחלק לקבוצות שונות, קבוצות כוכבים, וככה אפשר לתת לאזורים שונים שמות מזהים, וקל יותר לעקוב אחריהם לאורך זמן. אם נעקוב אחרי קבוצות הכוכבים, נראה שכל כוכב נשאר באותו המקום ביחס לחבריו בקבוצה, כך שהם שומרים על אותן הצורות, גם במשך אלפי שנים לאורך כל ההיסטוריה. זה לא אומר שהכוכבים לא זזים באמת במרחב, הם כן, אבל הם כל כך רחוקים מאיתנו שהתנועה שלהם לא בולטת בכלל, וזה נראה כאילו הם קבועים במקומם על כיפת השמיים. בנוסף, בגלל המרחק העצום של הכוכבים מאיתנו, האור שלהם שמגיע אלינו בסופו של דבר, מגיע בצורת נקודה קטנטנה. ממש אור נקודתי, ולא אלומת אור, כמו האור שמגיע אלינו מהשמש הקרובה. זה אומר שגם אם תשתמשו בטלסקופ ממש גדול, עם הגדלה ממש חזקה, ותכוונו על הכוכבים, הם עדיין ייראו כמו נקודות קטנטנות. בתצפית ישירה לא ניתן לראות את הצורה האמיתית של הכוכבים, או לראות את פני השטח שלהם. חבל. מה, כשמכוונים טלסקופ על כוכב, לא רואים שהוא בצורה של כוכב? מצחיק מאוד. למען הסר ספק, אין אף כוכב שהוא בצורה של כוכב. הכוכבים הם כדוריים, בדיוק כמו השמש שלנו. רגע, אז למה בעצם מציירים כוכבים בצורה של כוכב, אם הם לא באמת נראים ככה? זה כי ככה אנחנו רואים אותם בעיניים שלנו, בגלל איך שהן עובדות. כל מקור אור נקודתי נראה לנו כמו נקודת אור עם סוג של קוצים כאלה. אני גם אוהבת לחשוב שמציירים כוכבים בצורה הזאת, כדי לייצג את הנצנוץ שלהם בשמיים. וואלה. רגע, למה בעצם כוכבים מנצנצים? האשמה בנצנוץ היא האטמוספירה שלנו, שכבות האוויר שעוטפות את כדור הארץ. בגדול, אפשר לזקוף לזכותה של האטמוספירה הרבה דברים חיוביים, אבל אם תשאלו אסטרונומים, האטמוספירה בעיקר מפריעה לנו לצפות בשמיים כמו שהם באמת. כל מי שעוקב אחרי מזג האוויר יודע שהאטמוספירה שלנו היא דינמית ולא אחידה. יש בה אזורים שונים עם טמפרטורה שונה וצפיפות שונה, והם זזים ומשתנים כל הזמן, בתופעה שנקראת טורבולנציה. כשהאור עובר דרך האזורים השונים, המסלול שלו מתעוות במעבר בין אזור אחד לאזור אחר, כך שדרך האטמוספירה הלא יציבה, גם האור עובר בצורה לא יציבה. אם נסתכל על הירח למשל, מרחוק לא נראה את השפעת הטורבולנציה, אבל אם נציץ עליו מקרוב, דרך הטלסקופ, הירח נראה כאילו הוא מבעבע, כאילו הוא נמצא מתחת למים. הירח נראה גדול ובהיר, אז האפקט הזה של הטורבולנציה לא באמת משפיע הרבה על איך שאנחנו רואים אותו, אבל ההשפעה שלו יותר משמעותית על איך שאנחנו רואים אורות נקודתיים, כמו הכוכבים או אפילו כמו אורות של עיר רחוקה. תנועת האוויר הלא סדורה גורמת לאורות הנקודתיים שנצפים דרכה לרצד, להיחלש ולהתחזק לסירוגין, וזה הנצנוץ שאנחנו רואים. ככל שמזג האוויר יותר חם ולח, אפקט הביאבוע והנצנוץ הוא יותר משמעותי. לכן לילות קרים ויבשים, וכמובן לא מעוננים, הם הזמן הכי טוב לתצפיות כוכבים. בנוסף, ככל שאנחנו מסתכלים על משהו שנמצא נמוך יותר בשמיים, אנחנו מסתכלים דרך יותר אטמוספירה. לכן, ככל שנצפה על אזור בשמיים שהוא יותר גבוה, ככה יפחתו ההפרעות האטמוספריות ונראה את האובייקטים שנצפה בהם יותר טוב. תגידי, יש בכלל טעם להשתמש בטלסקופ? את גורמת לזה להישמע כאילו אין באמת מה לראות, כי גם ככה האטמוספירה הורסת לנו הכל. חלילה! קודם כל, חוץ מהכוכבים עצמם, יש בשמיים עוד מלא אובייקטים שווים לכוון עליהם טלסקופ. על חלקם אפילו נדבר בפרק הבא. אבל בקיצור, כוכבים בודדים זה ממש לא הדבר היחיד שמעניין בשמיים. אוקיי, אבל יש בכלל טעם לצפות בכוכבים דרך הטלסקופ? הרי אמרת שהם סתם נראים כמו נקודה. בהחלט יש טעם. אמרנו שיש לכוכבים הרבה תכונות משותפות. הם נקודתיים ומנצנצים והם מהירים בעצמם. אבל מצד שני, הכוכבים גם שונים זה מזה במאפיינים מסוימים, ואפשר לראות את המאפיינים הייחודיים שלהם יותר טוב דרך הטלסקופ.
בפרק 5 אפילו דיברנו על כמה מאפיינים כאלה. לכוכבים שונים יש בהירות שונה, שנמדדת על סולם הבהירות. חלק מהכוכבים בהירים, חלקם חיוורים, וחלקם אפילו משנים את הבהירות שלהם מדי פעם, ולהם אנחנו קוראים כוכבים משתנים. בנוסף, לכוכבים יש גם צבעים שונים. הם יכולים להיות אדומים, צהובים ואפילו כחולים, והצבע מעיד על הטמפרטורה שלהם. וגם, הכוכבים יכולים להיות מסוגים שונים. למשל, כוכב שבעין נראה כמו סתם איזה כוכב מסכן, יכול להיות בכלל כוכב כפול. שני כוכבים שנראים כל כך קרובים זה לזה, שהעין שלנו לבדה לא מצליחה להפריד ביניהם. אבל הטלסקופ כן. הכוכב הכפול שכבר הכרנו בפרק 5, על בירה או בברבור, הוא דוגמה מעולה למאפיינים השונים שיכולים להיות לכוכבים. הוא כוכב כפול, שהוא בעצם כוכב אחד בהיר וכתום, וכוכב שני חיוור וכחול. באמת אפשר לראות את ההבדל בצבעים ובבהירויות בצפייה בעין דרך הטלסקופ, ובתמונות אפשר אפילו להדגיש את זה יותר. אבל קחו בחשבון שלא תמיד מה שנראה דרך הטלסקופ ייראה כמו התמונות המרהיבות שאנחנו רואים לפעמים של טלסקופי החלל. אבל על זה נדבר בפעם אחרת. ובזאת נסיים את פרק 6. בפרק הזה למדנו איך נראים הכוכבים בשמיים שלנו, וראינו שהם מהירים, נקודתיים, מנצנצים וקבועים. בפרק הבא נגלה ביחד את כוכבי הלכת, ונראה למה הם לא אף אחד מהדברים האלה. אם אתם לא רוצים לפספס את הפרקים הבאים, אני אשמח מאוד אם תבחרו לעשות מנוי על הערוץ. אם אתם רוצים, אתם יכולים גם לעקוב אחרי הדף שלי איך זה שכוכב בפייסבוק, לשם אני מעלה, בנוסף לסרטונים, גם פוסטים אחרים שקשורים באסטרונומיה ותצפיתנות, או דברים שהייתי עושה עליהם סרטונים אם היה לי יותר זמן. אז עד הפרק הבא, צפייה נעימה ותודה על הצפייה.